1952 שנה חלפו מאז שחרב בית המקדש ועם ישראל יצא לגלות ועדיין בכל שנה ושנה במשך שלושת השבועות מ-17 בתמוז שבו פרצו הרומאים את חומות ירושלים וטבחו במשך שלושת השבועות האלה עד יום תשעה באב שבו נשרף בית המקדש עם ישראל מתאבל בשבועות האלה, לא שומעים מוזיקה כשנכנס ראש חודש אב, כל עדות ישראל לא מתחתנים מאז, מנהג האשכנזים כבר מ-17 בתמוז לא להתחתן. וביום תשעה באב, יושבים על הרצפה, צמים 24 שעות, נמנעים מנעילת נעלי עור, לא מתרחצים, נוהגים מנהגי אבלות, כמו אדם שעכשיו נפטר לו מישהו. חלפו קרוב לאלפיים שנה, על מה האבלות? ניכנס קצת לעומקם של דברים, כי יש בזה כמה וכמה קומות קומה על גבי קומה, עד הפסגה הגבוהה שעלינו להתבונן בימים המיוחדים האלה. יש אדם שמתאבל בשבועות האלה כי יש לו צרות פרטיות. לאדם אחד יש בעיות בריאותיות, לאדם שני יש חובות וצרות כלכליות. לאדם אחר ישנן בעיות של פוריות, ויש אדם שרוצה כבר להתחתן ולא מוצא את הזיווג שלו. ויודעים כשיבוא משיח, איש תחת גפנו ותחת תאנתו, בבריאות ובשמחה, אז מצפים לצאת מהצרות הפרטיות. זה נכון, אבל יש קומה יותר גבוהה. יש אדם שמתאבל לא על הצרות הפרטיות שלו, אלא על הצרות של כלל ישראל. הוא אומר, תראה כמה סבל, כמה עינוי, כמה טבח עם ישראל עבר במשך קרוב לאלפיים שנות גלות האלה. מסעי צלב, שמדות, פוגרומים, אינקוויזיציה, להות על המוקד, עלילות דם, ועדיין יש לנו אויבים שרוצים להשמידנו, ויודעים כשיבוא משיח תהיה גאולה, עם ישראל שמור ומוגן, לא יישא גוי על גוי חרב ולא ילמדו עוד מלחמה. יש שם מבט עוד יותר גבוה. אדם אומר לעצמו, עם בעיות כלכליות, בריאותיות, אני יכול להסתדר, אפשר להמשיך את החיים. אבל תראה איזה שפל רוחני שהעם ישראל הגיע, שהאנושות הגיעה. למעלה ממיליון ילדים בארץ ישראל לא יודעים פסוק שמע ישראל. כמה יהודים לא יודעים מה זה בורא עולם, מה זה שבת, מה זה תפילין, כשרות, מצוות. באנושות כל הגויים צריכים לשמור שבע מצוות. יש הרבה שכן, אבל לרוב לא. והאדם רוצה שהעולם יתעלה ויגיע לשלמותו מבחינה רוחנית. מלבד זאת, כשחרב בית המקדש, אנחנו מתאבלים לא רק על בניין יפה שחרב. חז"ל מתארים את בית המקדש כמכשיר קליטה, כמו אנטנה שקולטת אור אלוקי ומזרימה לכל העולם כולו. כמו שכתוב, אין זה כי אם בית אלוהים וזה שער השמיים. כך גם כל התפילות מתרכזות שם ועולות למעלה. כל השפע הרוחני מתרכז ויורד דרך השער הזה לבית המקדש ומשם מוקרן לכל העולם כולו. כשחרב בית המקדש, איבדנו את כל הדברים האלה. אבל יש כאן עומק שהוא נעלה מכל השיקולים האלה. זה מה שחז"ל מכנים בשם שכינתה בגלותה. כשעם ישראל בגלות, הקדוש ברוך הוא נמצא בצער יחד איתנו. בתפילת מוסף של ראש חודש אנחנו אומרים מפני חטאינו גלינו מארצנו ונתרחקנו מעל אדמתנו. אז אנחנו אשמים בכך שיצאנו לגלות, כי לא התנהגנו כראוי, וארץ ישראל פולטת, כמו שהקדוש ברוך הוא הזהיר מראש, ולא תקיא הארץ אתכם, כאשר קאה את הגוי אשר לפניכם. אבל כשאנחנו בגלות, הקדוש ברוך הוא בצער יחד איתנו. משל למה הדבר דומה? מלך נכבד וחשוב, שבנו מעד עבר על החוק, פרץ בנק, נלכד, והוכנס לכלא, לכלא לכמה שנים. ושם בכלא הוא ישן על מזרון מעופש. אוכל לחם יבש, מביאים לו מים דלוחים. כשהמלך שומע שבנו נמצא בכלא בתנאים כאלה ירודים, אז הוא יודע, הבן שלי היה לא בסדר, לכן הוא נמצא שם. אבל כשבערב מגישים ארוחת ערב למלך, ארוחת פאר, הוא מסתכל, הוא אומר, אני לא מסוגל לאכול את זה, תביאו לי רק לחם ומים. הוא צריך להיכנס לישון, הוא רואה את מיטת הפאר שיש לו, הוא לא מסוגל, הוא מוריד את השמיכה לרצפה וישן על הרצפה. כשבן המלך שומע בכלא איך אביו מתנהג בגלל השטויות שהוא עשה, אם יש לבן המלך לב, על מי הוא כאוב יותר, על הסבל של עצמו בכלא, או על הכאב שהוא גרם לאביו שהצטער עליו כל כך הרבה. מיד הוא מנסה לשפר את מעשיו, להתנהג התנהגות טובה, כדי שיורידו לו שליש, הוא רוצה לצאת כמה שיותר מהר, הוא כבר לא חושב על עצמו, הוא חושב על האבא. כך יהודי שאוהב את השם ויודע שנכון מפני חטאינו גלינו מארצנו ונתרחקנו מעל אדמתנו. אבל אבינו שבשמיים נמצא בצער, הוא עצמו אומר, כתוב, עמו אנוכי בצרה. כשעם ישראל בוכה, הקדוש ברוך הוא בוכה יחד איתנו. רק זו הדרך כדי לעורר אותנו, אם אנחנו לא מתעוררים ללכת בדרך תורה ומצוות בצורה טובה, אז יש את הצרות האלה שיצאנו וכשאנחנו מתקנים את עצמנו נגאלים במהרה. ככל שהאדם יותר אוהב את הקדוש ברוך הוא, הוא מתאבל בתשעה באב, לא רק על הצרות הפרטיות, ולא רק על הצרות הכלליות, לא רק על הרוחניות ולא רק על הגשמיות, אלא הוא בצער מעל הכל על שכינתה בגלותה. ועל זה הוא מתפלל, המחזיר שכינתו לציון, ותחזינה עינינו בשובך לציון ברחמים. אדם כזה זוכה שכשיבנה בית המקדש, הוא יזכה להיות בין השמחים והמאושרים שיחיו באותה תקופה. פסוק מפורש, שמחו את ירושלים וגילו בה כל אוהביה, שישו איתה משוש כל המתאבלים עליה. אומרת הגמרא, מהפסוק הזה לומדים שכל המתאבל על ירושלים זוכה ורואה בשמחתה. לכן כמה חשוב שבתשעה באב, אמנם יש את הסבל של הצום והקינות, אבל אסור לאדם לזלזל ולקוץ, אלא ישתתף עם הציבור, ישב בקינות על הרצפה, יתאבל עם צום, נוהג ככל מנהגי אבלות. ואדם כזה יזכה לראות בשמחת ירושלים. ויהי רצון שנזכה במהרה לגאולה שלמה בחסד ורחמים, אמן.